שלום, דוקטור טלמה הנדלר. שלום. מה שלומך? בסדר. מה, לא משהו. את חוקרת מוח ופסיכיאטרית במקצועך, עומדת בראש המכון להדמיית תפקודים של המוח? הדמיית תפקודית של המוח, כן. כן, במרכז רפואי תל אביב. מה זה בעצם? בודקים איך... טוב, תכף נדבר על זה. אוקיי. אני מקדים את המוחה. אני רוצה לשאול אותך שאלה שתראה לך אולי מוזרה ופשטנית, אבל לאור המחקרים שלך היא עלתה בי. האם זה אפשר לומר בעצם שלאור העובדה שכולנו פה בארץ, בוגרי יחידות קרביות, אנשים שהיו בסביבה של פיגועי טרור, ובכלל אנשים שחיים פה בארץ עם כל החרדות והטראומות שמקיפות אותנו, הדבר הזה גורם לאיזה שינוי פיזיולוגי במוח שלנו? מאוד יכול להיות שהדבר הזה גורם לשינוי במוח שלנו. ברצינות? כן. ממש כן. ככה? כן. זו אמירה חריפה, אני לא שמעתי עדיין שאומרים דבר כזה. היא אמירה שנמצאת בעבודות מחקר רבות, גם בבני אדם וגם על עבודות שמבוססות על מחקרים בחיות. וזה ברמות שונות, זה גם מתבטא בהתנהגות, אבל גם ניתן לראות במוח שינויים בעקבות טראומות רגשיות. ממש רשיות. שינויים פיזיולוגיים. כן. זאת אומרת, כולנו שרוטים פה, מה שנקרא? אני לא יודעת, כולנו, אבל מאוד ייתכן, זה צריך להוכיח שכולנו. זה נגיד רובנו. לא, כי אחד הדברים שכנראה אנחנו עדיין לא מבינים, מה מבדיל בינינו מבחינת האופן שבו אנחנו מתמודדים או חיים עם הטראומה הזו, כי אנשים עושים עם זה דברים שונים. אז את זה אנחנו לא מבינים, אבל זה שזה משפיע על המוח שלנו, במובן הזה שזה סטרס למוח, זה היום מאוד ברור שיש לו השפעה. זאת אומרת, אני רוצה לחדד את האמירה הזו. זה לא רק שאנחנו מרגישים פחות טוב, שיש לנו מצב רוח פחות טוב, שאנחנו ישנים פחות טוב. המוח שלנו ממש משתנה. כן. לא בהכרח במובן שאתה תראה אותו כל רגע, שהבן, אוי, השתנה הבן אדם והוא איש שאני לא מכיר יותר, אלא שמאוד יכול להיות שמשתנים מנגנונים בסיסיים שעושים אחר כך עבודה עם דברים אחרים, לא קשורים בכך למלחמה. מה למשל? תני לי דוגמאות. אזורים במוח שיותר קשורים לעיבוד של רגשות אחר כך. בן אדם יכול להיות או יותר רגיש או פחות רגיש. אזורים שאולי רגישים, עוסקים באיסוף אינפורמציה מהעולם וקבלת החלטות לגבי האינפורמציה הזאת. מה זאת אומרת איסוף אינפורמציה של התמצאות? כן, יש אינפורמציה ששמים לב אליה יותר ויש אינפורמציה ששמים לב אליה פחות. בסופו של דבר זה הכל מתכנס לאיזושהי מסקנה שמובילה להתנהגות. מאוד ייתכן שסטרס כן משנה מערכות שהן גם מערכות של איסוף מידע. שמובילות בסופו של דבר, משפיעות בסופו של דבר גם על מערכות של קבלת החלטות. מה את אומרת? זה יכול להיות החלטות אישיות, וזה יכול להיות החלטות לא אישיות כמובן. אבל זה מפחיד מה שאת אומרת, את יודעת? זה באמת מפחיד. זה אומר שאנחנו סופגים נזקים שיש להם השלכות על כל טווח ההתנהגות שלנו, על כל החיים שלנו בעצם, ואין לנו מושג שאנחנו אפילו כאלה. צריך גם לקחת את זה בפרופורציה, מכיוון ש החיים הם מלאים חוויות, סוערות יותר או סוערות פחות, וחלק חלק מהבנייה של המוח שלנו המתפקד הוא גם ההשפעה של החוויות על המוח, מרגע שאנחנו נולדים עד שאנחנו נפרדים מהעולם. אז החוויה והשינוי של המוח על ידי חוויה זה משהו שהוא קורה. וטוב שקורה. זה חלק מהעניין. אבל הוא קורה באופן שלילי. פה כנראה עושה משהו שהוא יכול להשפיע גם על דברים שהם לאו דווקא הדבר עצמו, מעבר לדבר עצמו. איך הגעת לזה בכלל? מה? זו מסקנה די חריגה. איך הגעת למסקנה הזו? יש הרבה עבודות של אחרים, ואולי אני אתאר את העבודה האחת שאנחנו מובילים ביחידה שלנו, על קבוצה של אנשים שסובלים מפוסט-טראומה קרבית, מה שנקרא הלם קרב, כן. ששימשו לנו בעצם כדגם להשפעה מאוד גדולה של חוויית קרב. לקחתם חיילים לשעבר, כן. שהיה להם הלם קרב בזמן השירות, כן. שלהם. או אחרי השירות. והפסיכיאטרים החליטו שהם סובלים מהלם קרב. נכון. זאת אומרת, זה הוגדר כחולים. הם היו חולים כבר, כן. כן. היו חולים כולם גם כמה שנים. לא מה, חולים זה, מה זה עושה המחלה הזו? זו מחלה קשה? מחלה מאוד קשה.
שלא תמיד בשלבים הראשונים היא נראית כל כך קשה, אבל היא עלולה להתפתח למצב מאוד קשה מבחינת התפקוד של, של הנפגע. מה קורה לאנשים כאלה? אנשים, בשלב ראשון מה שקורה, הדבר הבולט זה חוויות חוזרות מאוד מאוד דרמטיות. גם פלשבקים, שזה תמונות וכולו. אתה יודעת, היה לי פה בתוכנית אחד כזה, אני לא אגיד את שמו, שהגיע לשוחח איתי פה בתוכנית, ופתאום חטף פלשבק של אלם קרב. בזמן התוכנית. בזמן התוכנית. ומה עשית? לקחתי אותו לטיפול בחוץ. כן, זו חוויה מאוד לא נעימה, ואתה בוודאי ראית. קשה לראות את זה. נכון, קשה לראות את זה, מכיוון שזה מה שנקרא out of the blue. זה פשוט קורה ככה, ומנגנון שהוא לגמרי פנימי. וזה גם מה שמרמז, שמתחולל איזשהו שינוי, כי בדרך כלל התפקוד שלנו הוא תפקוד של תגובה על גירייה. ופה מתרחש משהו שהוא... בלי שום קשר לגירוי. גירוי חיצוני. כמובן, אנחנו גם עובדים, מתנהגים על פי גירויים פנימיים שלנו, הרבה פעמים זה גירויים פיזיולוגיים, אבל גם כנראה גירויים רגשיים. פה יש גירוי רגשי בעוצמה כזו, שהבן אדם בכלל לא איתנו יותר, הוא נמצא בתוך המצב הזה. וגם ביום-יום, כשאין לו את הפלשבקים, הרבה פעמים יש להם איזה קהות רגשות כזה, נכון? נכון, הדבר שהוא כאילו נוגד לזה בצורה, כאילו סותר את זה, אבל אפשר לנסות ולחשוב מאיפה הוא מגיע, כי באופן נוגד ליתר הזה... אובר רגישות. כן, לאובר רגישות, כי הם גם מגיבים לכל מיני דברים שלא קשורים לטראומה שלהם. אם אתה דופק על השולחן, הם קופצים. אבל גם מגיבים לסימנים מאוד קלושים שקשורים לטראומה שלהם. כן. בניגוד לזה, יש להם איזושהי התנהגות של... של כאילו הם נמנעים מלהגיע בכלל למצבים רגשיים, כי הם לא מסוגלים. אז הם מתנתקים רגשית גם מהילדים שלהם, גם מהמשפחה. נכון, זה נשפך גם על הדברים הטובים, שזה האסון הגדול שקורה להם, כי זה מפרק משפחות ומפרק יחסים, ומקשה עליהם להתמודד עם מצבי לחץ אחרים ולהישאר בעבודה. אז הם הרבה פעמים בעצם לא מצליחים, להשתלב בתוך החיים. ובארץ יש הרבה מאוד אנשים כאלה בטח. הסטטיסטיקה היא שמתוך 100 אנשים שחווים חוויה טראומטית שהיא נחוות כמשהו שמסכן את חייהם, בסביבות 8-10 יצאו פגועים במידה כזו או אחרת. אבל פה יש הרבה ש... עכשיו, יש גם היום מודעות וקבלה שמעבר לסטטיסטיקה הזו של פוסט-טראומטים by the book, כאילו לפי הספר, יש הרבה אנשים שמסתובבים עם חלקיות של הבעיה. מה שנקרא פוסט-טראומטיות מתחת לסף, וזה משפיע עליהם, או בחלומות, או בחשיבה, או בהחלטות, או בסטייל הרגשי שלהם בחיים. ופה יש יותר. פה יש יותר. אין לי על זה, אין על זה סטטיסטיקה. אז לקחת קבוצה כזו של אנשים שמוגדרים כלוקים בבעיה הזו. כן, זה לא ספק. וקבוצה אחרת של חיילים קרביים שהכל בסדר לכאורה איתם. נכון, לכאורה, נכון. ומה בדקת? בדקנו לראות את ה... בעצם חיפשנו את הרגישות של המוח שלהם לתוכן שהוא קרבי לעומת תוכן שהוא לא קרבי. מה זאת אומרת? איך עושים את זה? משתמשים באופן ייחודי בעבודה הזו, השתמשנו בשיטה שנקראת הדמיה תפקודית בתעודה מגנטית, FMRI, שמאפשרת לנו להסתכל על שינויים קטנים בחמצון של רקמת המוח, בעקבות... איזה אזורים במוח מקבלים יותר חמצן? חמצן, הווה אומר, הם פועלים הם בצורה... הם פועלים יותר, כן. כן. זה הולך ביחד. כן. אז זה מסמל לנו אזור שהגיב יותר למשהו כזה או למשהו אחר. זה גם מסמל לנו כמה הוא הגיב, וגם מסמל לנו איפה זה הגיב. אז אנחנו יכולים להתחיל להסתכל על אזורים שונים, על כמה אזורים ביחד, על איך האזורים מתייחסים אחד לשני. אז מדברים לא רק על אזורים במוח, מדברים על רשת של פעילות במוח, שזה כנראה מה שקורה, שהיא עובדת באיזושהי אז צורה. אז מה, איך גרמתם להם לגירוי? איך הצבנתם אותם, זאת אומרת? מאוד בעדינות, גם מתוך מחשבה שלא לעורר אצלם את הבעיה בזמן שהם נמצאים בתוך המכשיר, זה מכשיר צר ו... מפחיד כשלעצמו. קצת מפחיד כשלעצמו, ואנשים האלה לא מרגישים נוח במכשיר. היינו צריכים בעצם להכין אותם בצורה מאוד... נפשית. נפשית, גם להיכנס, להכניס אותם לאט, להוציא אותם, להרגיל אותם לתוך המצב. וכשרק הם היו רגועים יחסית, התחלנו את הניסוי, והקראנו להם את התמונות בצורה מאוד מהירה. איזה תמונות? תמונות של חיילים ושל כלי רכב, של אנשים וכלי רכב. זאת אומרת, משהו די עדין, לא מישהו מתפוצץ. לא פצעים ולא קטסטרופות. לא מה שאנחנו רואים יום-יום בטלוויזיה. הרבה פחות מזה. אבל זה היה מאוד מדויק בתוכן. היה תוכן קרבי והיה תוכן אזרחי, מה שקראנו. ומה ראית?
ומה שראינו זה שכשהתמונות מוצגות מאוד מהר, כל כך מהר, וגם ממוסכות באיזושהי צורה, כאילו מעבירים אליהם איזשהו מסך. מתחת לסף התודעה? בעצם מתחת לסף התודעה, שהנבדק לא יודע להגיד שיש שם תמונה, הוא רואה רעש, כשהתמונות הן במצב הזה, מתקבלת תגובה יותר חזקה במוח של אנשים שסובלים מפוסט-טראומה, באזורים שהם לאו דווקא אזורי הרגש, אלא באזורים שהם קשורים יותר ועוסקים יותר בעיבוד מידע על העולם, מידע ראייתי, מידע של ראייה בעולם, שהם אזורים שהם אוספים אינפורמציה על פרטים בעולם ויודעים להגיד שזה משהו. אז זה פוגע להם בזה? אז שם אנחנו גילינו שיש רגישות יותר גדולה, כלומר המוח מגיב בסף יותר נמוך לתמונות שהן בתוכן קרבי, מאשר כשהן בתוכן לא קרבי. זה מאוד מעניין, כי בעצם אנחנו מדברים פה, הזכרת האזור הזה שיש בו רגשות במוח, כן. זה ברור מה האזור הזה, זה יודעים? או שזה לא בסגור לגמרי? שום דבר לא סגור מה שקשור למוח, אבל יודעים שיש מערכות שיש להן התמחות מסוימת. מה זה, זה המגדלה מה שנקרא? כן, או גרעין השקד, זה גרעין, זה צבר של תאים, המוח בעצם בנוי... מאיזה גודל, תראי לי? בערך של סנטימטר. קטן, כן, כמו קטן, שקד. קטן, כמו שקד, בדיוק. כן. אז... זה כל הרגשות שלנו, את לא, מבינה מה הם שווים? לא. ככה. זה צומת, זה צומת חשוב, אבל זה לא כל הרגשות, כמובן, כי החלק חשוב של הרגשות זה האינטראקציה או ההתייחסות של הגרעין הזה לאזורים אחרים של המוח, שגם מקבלים מידע מהעולם, כמו מערכת הראייה, וגם משפיעים על מערכות של קשב, על מערכות של פעילות, אפילו מוטוריות. יש סיכוי שימצאו שם את ההתאהבות? זאת אומרת... לא יודעת אם דווקא שם, אבל אני מניחה שהגרעין הזה יהיה מעורב לפחות בדבר שגורם לנו להתאהב, באיזשהו צירוף של עניינים. ברגע הזה, ברגע בשנייה הזה, הזו. בשנייה הזו. יש סיכוי שתמצאי את זה פעם? אני? אם אני אחפש, אולי. אני בינתיים לא מחפשת את זה. אבל בכלל, באופן כללי? בכלל, זו שאלה מעניינת. כי זו שאלה של שינוי ברגש, כל שאלה של שינוי... שינוי מהיר כזה. שינוי מהיר שמשפיע על ההתנהגות. אז זאת שאלה מעניינת, במובן הזה זו שאלה מעניינת, כי זה מה שאנחנו רוצים להבין. ואת המוסר גיליתם איפה הוא שוכן? חיפשנו, האמת זה דווקא חיפשנו, על ידי, למשל, גם במעבדה שלי... את בעצמך עסק בזה? חיפשת את המוסר במוח? המוסר. בעצם יותר נכון להגיד, חיפשתי איפה המוח מגיב כשאנחנו משקרים. או לוקחים איזשהו צעד שיש בו מרכיב של לא שקר. מוסרי. כן. יצרנו מין משחק... רק שקר או לא מוסרי? זה לא, לא הצלחנו להפריד בין שניהם, זו שאלה טובה וזה נכון. יש שקרים שהם מוסריים, נכון. יגידו במקרה אנשים. במקרה הזה השקר היה מוסרי, מכיוון שאילצנו את הנבדקים לשקר במסגרת מוסרי. המשחק. אבל מכיוון שיש קשר, היום אנחנו לוקחים את הפרדיגמה הזו ובודקים אותה על אנשים שסובלים מהפרעת אישיות פסיכופתית, שאנחנו יודעים שיש להם נטייה גדולה יותר לשקר. וגם אם הם הרבה פעמים מגיעים לבתי סוהר, כי הם עושים... פשעים בלי מספיק אז להיות... אז בדקתם, יש לזה, זה, אולי יש בעיה במוח שאפשר לסדר יכול אותה? יכול לסדר אותה אולי, אבל לפחות להבין למה יש אנשים כאלה ואנשים אחרים. והגעת ו... למסקנות ברורות? מה שכרגע עשינו את זה רק על בריאים, על אנשים רגילים, כמוני כמוך, וראינו שהמגדלה מגיבה בצורה מאוד שונה. הגברת הזו, עם השקט. אותה גברת, כן, מגיבה בצורה מאוד שונה. כשאנשים נאלצים לשקר בשביל להשיג משהו, לעומת כשהם לא נאלצים לשקר. וההשפעה הגדולה היא לא כשהם משקרים, לא כשהם מקבלים את העונש או את הרווח, אלא כשהם מחכים לראות מה תהיה התוצאה של השקר. הציפייה היא הדבר שמאוד משפיע, וזה משהו שאנחנו גם מכירים מחיי היום-יום, שציפייה יכולה להיות הרע מכל. כשאנחנו מחכים לאיזה בשורה או לא יודעים, האי ודאות. המתח הזה הוא המתח כנראה הכי גדול. וזאת מחשבה שקשורה גם אולי לאפשרות שהאמיגדלה מעורבת בהפרעות חרדה. הפרעה פוסט-טראומטית היא הפרעת חרדה. יש לה מרכיבים רבים שהם קשורים להפרעות חרדה השונות שאנחנו מכירים. אז יש שם את הקשר הזה. זה הגיוני לחשוב שהאמיגדלה... היא גם גרעין שיש לו חלק בהפרעה פוסט-טראומטית. ומה שמצאתי באמיגדלה אצל החולים, זה שהיא לא מגיבה באופן מיוחד לתכנים של קרב, לתוכן של קרב, לחייל או לטנק, לעומת איש או רכב, אלא היא מגיבה יותר, לא משנה מה, לחייל ולטנק. מה, אצל וגם אנשים פגועים? אצל אנשים פגועים, יחסית לאנשים שהם לא פגועים ועברו את הקרב. היא משתוללת, לא משנה מה.
והמחשבה היא שזה לאו דווקא קשור, יכול להיות, שאולי לא רק קשור לטראומה, אלא משהו שהם מביאים איתם כבר למצב הזה שעלול להיות טראומטי. אבל יכול להיות שהבעיה שלנו בין השאר בארץ זה שאנחנו דורות על דורות של טראומטים. זאת אומרת, דיברת על זה שיכול להיות שיש איזו הכנה מוקדמת אצל חיילים שנפגעו, שמראש הם היו יותר רגישים. נכון. אז יכול להיות שאני פשוט מתאר לעצמי מין חתך בין דורי כזה. כן. למשל, הורים, סבא וסבתא, סליחה, סבא וסבתא קורבנות שואה. יש הרבה הורים שהם קורבנות שואה. לא, אני מתכוון, אני רוצה לצייר ש... סבא וסבתא קורבנות שואה. הורים שהאבא היה לוחם במלחמת ששת הימים נגיד, והביא את זה הביתה כמובן, והילד שמשרת באינטיפאדה. זאת אומרת, יש לנו כבר שלושה דורות של טראומה אחת על השנייה. כן, כן. אני חושבת שזה ואז... כבר... אני חושבת שאף אחד לא מפקפק בעובדה שזאת חברה עם אומס טראומטי מאוד גדול, שהוא נמצא בכל הרבדים רבים של החיים שלנו כאן, וגם מאוד משפיע כנראה על קבלת החלטות, גם של... מה זאת אומרת? את חושבת שהעובדה שיש לנו אנשים גנרלים שמנהלים את המדינה, זה בעיה? כי אולי נפגע להם הכושר בקבלת החלטות? צריך מאוד להיזהר, לא להגיד, אני לא, בשום אופן לא אומרת את זה, אני רק אומרת ש... את אומרת זו אפשרות. אני אומרת שהחוויה הקרבית שלהם, אפילו אם הם לא, הם לא מה שנקרא פוסט-טראומה, היא חוויה מאוד מעצבת את ההתנהגות שלהם ואת ה... אופן שבו הם חושבים על דברים ומגיעים למסקנות. אנחנו לא יודעים היום להראות כל דבר כזה, ולהגיד זה בן אדם... אבל את בטוחה שיש קשר. אני בטוחה שיש קשר. אז זה עוד דבר שמפחיד בשיחה איתה. בכלל, את בן אדם מפחיד עם כל הדברים האלה. נשואה לג'אד נאמן, לא? וואו, יפה, עלית על זה. כן? ויש לומר שהוא השפיע עליי. זהו, זה מעניין אותי, לא בגלל שאני רוצה להיכנס לך לחיים הפרטיים, זה פשוט מעניין, כיוון שהוא... גם היה רופא, מנתח, מהמלחמות, צלשניק, ואז עשה הסבה להיות במאי, ועשה סרטים על המלחמה, וגם את עוסקת את זה מאספקט אחר. זה השפיע ממש. השפיע. למה זה היה בבית כל העניין הזה? מול החוויות שלו, שבן אדם שמתפקד וחי בעולם, הוא בעצם ברמה אישית, הדגים לי כמה חוויה קרבית, אפילו כשאתה יוצא גיבור, והוא יצא אפילו גיבור. אפילו כשאתה יוצא אפילו גיבור. אפילו כשאתה יוצא גיבור ומקבל על זה איתורים, היא יכולה מאוד לשנות לך. אני לא רוצה להגיד לקלקל רק, אבל לשנות לך. זה אתה לא אותו בן אדם מה שהיית לפני כן. אז זה היה דבר שמאוד חידד לי את עוצמת החוויה, ושזה משהו שצריך אולי לבדוק מה זה עושה במוח, וכנראה זה נראה, זה ייראה במוח. הדבר הנוסף... זה ממש מה שעניין אותך ללכת למקום? בין השאר, אני הכרתי את ג'אד שכבר הייתי עמוק בתוך הרפואה עם PhD במחקר, הייתי כבר בן אדם מבוגר. אבל ההתמקדות... אבל ההתמקדות בנושא הייתה, יכול להיות, לפחות נתנה לי איזשהו כוח. דבר נוסף, שהוא חוקר היום בעצם את הייצוג של המלחמה בסרטים. כן. ומתוך זה אני גם לומדת המון דברים מתוך על... מתוך הסרטים. מתוך הסרטים, אני רואה, מתוך החיים איתו, אני רואה גם הרבה סרטים. ויש שם עולם ומלואו של עדויות על כך שאיך שאנחנו בוחרים לייצג את המלחמה בסרטים, אומרת משהו על המניעים שלנו לצאת למלחמה גם אולי. מה זאת אומרת פרטי? שיכול להיות שיש שם יותר מאשר הסכסוך הזה או הסכסוך אחר, אלא יש משהו הרבה יותר עמוק במה שמניע אותנו לצאת למלחמה, מה שמניע את האומות לצאת למלחמה. תגידי מה שאת כמו רוצה. למשל, כמו למשל, זה קצת נשמע מטורף, אבל זה מבוסס גם על עבודות תיאורטיות שלמדתי מג'אד, שיש איזשהו מרכיב של הטורף אצלנו, שהוא עובר הרבה סובלימציה, מה שנקרא סובלימציה. אצלנו בכלל, אצל כל מיני אדם, לא אצלנו הישראלים. לא אצלנו ישראלים. יכול להיות שיש אצלנו משהו שמשחרר את זה יותר, או נותן לזה יותר לעבוד, שמשפיע יותר עלינו, אבל יש איזשהו מרכיב שלנו בבני האדם, שבא מהמקורות החייתיים שלנו, שהוא יוצא לטרוף, לא יוצא לקרב. זה לא מקום של האלימות, זה מקום של הטריפה. שעבר הרבה גלגולים והפך, נכנס לתוך ריטואלים דתיים, ורואים את זה בסרטים, בצורות שונות, דרך מיתוסים. אז אנחנו אוהבים מלחמות בגלל שאנחנו טורפים פשוט? משהו מזה, אולי. למה? כי אתה שואל את עצמך, איך זה יכול להיות שאנחנו עוד פעם יוצאים למלחמה?
עוד פעם יוצאים מלחמה. איך זה יכול להיות? הרי אנחנו רובנו גם לומדים היסטוריה, ויודעים, ושומעים, ורואים, ובכל זאת, אנחנו מוכנים לצאת לעוד מלחמה במקום לאיזושהי אופציה אחרת. כי ברור שיש אופציה אחרת. תמיד יש אופציה אחרת. זה מה שאומרים, שלא. אבל אולי כושר השיפוט נפגם כתוצאה מפוסט-טראומה. לא רואים את האופציות. לא רואים את האופציות. זאת אומרת, לא מדובר באנשים רעים, פשוט לא רואים את האופציות. לא רואים את האופציות. נפגע להם משהו במוח. לא למדו לראות את האופציות אולי. אבל את אמרת שמסכנים, נפגע להם משהו במוח. אבל יש עניין של חינוך. אני חושבת שגם אם אנחנו עוברים חוויות קשות, חינוך, מודעות, להעלות את הדברים האלה למודעות. זאת אומרת, יכול להיות שהמוח השתנה, אבל אפשר לשנות אותו בחזרה? במידה מסוימת כן. אנחנו יודעים שגם במבוגרים היום אפשר לשנות. כן. ובוודאי אם ניגשים לבן אדם מיד אחרי הטראומה, או ניגשים לחיילים, כי אני רומזת פה שאני חושבת שהשינוי הוא לא רק בפוסט-טראומטיים. ייתכן ש... בכלל. כן, והיום אנחנו מתחילים עבודה גדולה, אנחנו שואפים לעשות עבודה בעצם על חיילים, לפני שהם מתגייסים ותוך כדי השירות, לראות איך הם מגיבים לחוויות כאלה או אחרות. אז יש איזו מחשבה שמשהו קורה עם החוויה הזו, בגלל העוצמה, זה לא שאין חוויות אחרות שמשפיעות על המוח, יש עוד הרבה חוויות. העוצמה. העוצמה והשליליות שלה הרבה פעמים, איך שהיא נתפסת, במובן של מה שהיא עושה לך, לתפיסה שלך כאדם, כעצמאי, כאינדיבידואל, כיחיד, בתוך חברה. גם באופן לא מודע. גם הרבה באופן לא מודע, כי אנחנו עוברים חינוך כל כך מסיבי למען הדבר הזה, למען הרעיון, למען זה שזה מה שאתה אמור לעשות, שאחר כך זה נמצא בקונפליקט בעצם עם הדבר שהוא אתה כיחיד, לא במסגרת החינוך המסיבי שקיבלת במשך 12 שנים וכל המסביב, ומי שמת ומי שלא מת וככה, וכל ההיסטוריה שלנו. זה מאוד צפוף מבחינה רגשית כאן, במשך מעט מאות שנים, אם ניקח גם את השואה שעובדת. אז יש פה בעיה גדולה שאין לה... ואיך נפתור אותה? הזמן. הזמן? אבל כבר המוח חטף את המכות שלו. בסדר, באים עוד... התקווה היא שיהיו דורות חדשים, שיראו גם דברים חדשים, שאיכשהו תהיה איזו התעייפות מהדרך הזו, ויותר ויותר יהיו גם דברים אחרים. אחרת אין תקווה, חייבים לחשוב שזה מה שיהיה. אולי תמצאי איזו תרופה שמשנה את המוח למצב הקודם שלו. יש, אנחנו, התרופות עד היום, כמה שאנחנו ככה מתלהבים כשמדברים על תרופות, עד היום אנחנו יודעים שההשפעה שלהם היא מאוד לא ספציפית. לא ממוקדת. לא ממוקדת. וזה קשור לזה שאנחנו לא מבינים עד הסוף את הרשת. זה לא רק שאנחנו לא מבינים, זה לא עניין של איפה, אני מראה, אוקיי, אזור אחד, אזור שני, אבל יש פה רשת שלמה. כל הקשרים. כן, הקשרים, ויש שם המון כימיה, זה לא כימיה אחת, יש שם כמה וכמה חומרים. יש עוד המון מה לעבוד, אה? כן, הרבה מה לעבוד. דוקטור טלמה הנדלר, תודה רבה לך.